תחילה אולי גילוי נאות, זה מאוד חשוב בימינו. אני סבור ששר האוצר כחלון הוא אחד מהשרים הטובים ביותר שהיו אי פעם במדינת ישראל. ומי שמכיר אותי גם יודע שאם הייתי חושב אחרת, לא הייתי מתבייש להגיד את זה בפניו. אמרת לי כמה דברים. אז אחרי שנתנו גילוי נאות, אני רוצה להתחיל ברשותך בדו-שיח. והנתון הראשון שבי הוא הנתון הבא. מתברר שלא רק אני חושב שאתה שר אוצר מצוין. 44% מהציבור מרוצים מאוד מהתפקוד שלך. כאשר אנחנו מסתכלים בהשוואה ערב בחירות, אז אנחנו רואים שהנתונים של שר האוצר לפיד היו 15% ושל שר האוצר שטייניץ היו 18%. אז רוב הציבור חושב שעשית דברים מצוינים. אז איך זה שבסקרים רק 5 מנדטים? האמת, זה השאלת המיליון דולר שלנו, הפער הזה בין הרחוב, בין השטח לבין הסקרים במנדטים. אני חושב שהשיח, צריכים לומר את האמת, השיח היום הוא שיח של מדיני, של שני גושים גדולים, אבל אין לי ספק שכמה שיותר נתווך לציבור את ההישגים שלנו, את התוכניות שלנו, את מה שעשינו, וכמו שעברה פה דוקטור מיכל שפירא, גם מה נעשה, אני בטוח שהכל יתכנס. דרך אגב, לפני 4 שנים היינו באותו מצב. 1.5 חודש לפני בחירות היינו בין 4 ל-5 וסיימנו ב-10. זאת התקווה שבסוף באמת הציבור יגיד, אוקיי, זה נכון, יש גושים, יש ימין, יש שמאל, הרבה דברים שבאמת לא קיימים. כן הסכם, לא הסכם, ואז יתחיל, יחזור לחשוב מי יטפל לי מחר בצהרונים, מי ייתן מענה לדיור, אולי דירה בסחירות, אולי התחדשות עירונית, מי ייתן לי מענה, כן יהיה נקודות זיכוי, צהרונים, מעונות יום, החיים עצמם, היום יום. ברגע שהציבור יחזור לזה, ירון, אני חושב שאנחנו נקבל את המנדטים שלנו. כרגע הציבור, באמת התקשורת מביאה אותו למקומות אחרים, אבל כשהוא יגיע לקלפי, אם איך אנחנו חיים, היום יום שלנו יחזור לסדר היום, והוא יחזור לסדר היום. כי בסוף, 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 בן אדם שקם בבוקר, רוצה לדעת אם תהיה אבטלה או שיהיה לו צמיחה, והוא יכול להביא פרנסה ואפשר לשלוח את הילד לצהרון במחיר סביר, ככה אני רואה את הדברים, ואין לי ספק שזה מה שיהיה בסוף. אפרופו פרנסה, אני בדקתי את הנתונים של השכר הריאלי. משנת 2000 ועד כניסתך לתפקיד, עד 2015, השכר הריאלי, אם מתעלמים מעליית מחירי הדיור, אתם יודעים, מחירי הדיור לא משוקללים במלואם במדד המחירים לצרכן, רק מחירי השכירות. מכיוון שמחירי השכירות עלו במחצית מהשיעור שעלה מחירי הדיור, אז יש פה הטעיה כלפי מטה של מדד המחירים לצרכן. אז כאשר אתה מתעלם מההטעיה הזו, השכר הריאלי לא עלה במשך 15 שנים. אם אתה משקלל את ההטעיה הזאת, אז השכר הריאלי עד 2015 צנח. לעומת זאת, בשלוש השנים האחרונות, גם בהתחשב במחירי הדיור, השכר הריאלי עלה בקצב של כ-3% בשנה. מה קרה? איך זה יכול להיות? מה עשית? אז תראה, שני דברים. קודם כל, בלימת מחירי הדיור כבר משפיע. הפעולה הראשונה זה בלימת מחירי הדיור, זה כבר משפיע על המדד. הפעולה השנייה זה כמובן הצמיחה. באוגוסט, עכשיו אני אגלה גילוי נאות. כשנכנסתי לתפקיד, הצמיחה הייתה ככה. והרמתי טלפון לפרופסור זליכה, להתייעץ איתו, פרופסור באקדמיה, שמבין כלכלה, מבין מקרו, והמליץ לי על כמה צעדים, חלק הוא כועס שלא עשיתי, חלק כן עשיתי. ואז ברגע שהצלחנו לשנות את המגמה מככה לצמיחה, ועלינו אותה, צמיחה, פירות צמיחה, וזה מאפשר לך כמובן להעלות את השכר הריאלי. כי אם הצמיחה הייתה ממשיכה לרדת, ומחירי הדיור עולים, אז לא רק שהשכר הריאלי היה קפוא, הוא היה גם צונח. אז אלה שתי הפעולות המרכזיות. פעם אחת להשפיע על המדדים באמצעות הדיור, מחירי הדיור, ופעם שנייה כמובן לצמיח את המשק, ומפירות הצמיחה האלה לתת שכר לעובדים. הצמיחה באמת עלתה, כשנכנסת לתפקיד הצמיחה לנפש הייתה 0 עם הפנים למטה, זה נכון, והצלחת להעלות אותה ל-1.5%, 2% בשנה. אבל דבר נוסף שהוא מעניין, זה שהפעם הצמיחה הייתה גם יותר מכלילה. היא הגיעה לשכבות יותר רחבות. עד כמה אתה חושב עליית שכר המינימום שהובלת הייתה לכך תרומה?
תראה, עליית שכר מינימום... אולי עוד שאלה ברשותך, הרי שנים בחו לנו שאם נעלה את שכר המינימום, המשק יתמוטט והצמיחה תצנח והחברות ימותו, והנה אפלה ופלה, זה לא קרה. לא רק שזה לא קרה, גם הצמיחה גדלה והמשק התייצב וכל הנתונים המקרו מראים לנו משק מאוד מאוד יציב וחזק, והיום גם בנק ישראל פרסם משהו מאוד מחמיא למשק. תראה, המוטו המרכזי שלנו היה צמצום פערים. עכשיו, על מנת לצמצם פערים, אתה חייב לבצע פעולות. אתה לא יכול לצמצם פערים בכותרות. אז מה הפעולות שאני ממש אגע בהן בגדול? מס הכנסה שלילי, לאפשר לאנשים לצאת לעבודה, גם אם אין להם כישורים והם יוכלו לקבל תוספות מאיתנו מהמדינה, גם אם אתה מסתכר או מסתכרת ב-4,000, אנחנו נוסף לכם עוד 1,000, 1,200, צאו לעבודה, המשק ירוויח את ה-4,000. בסדר? אז פעם אחת זה אחת. הדבר השני, שכר מינימום. אתם יודעים מי אמר לי שאי אפשר לעלות שכר מינימום והמשק לא יכול לשאת את זה? אלה פקידי הממשלה שמסתכרים ב-50,000. את ה-50,000 שלהם המשק יכול לשאת, אבל את ה-5,300 של אותו אדם אי אפשר לשאת. אז הוכחנו להם שהמשק יכול לשאת את ה-5,300, וגם את הכסף שלהם בהם לא נגענו. ומה שעשה שכר המינימום זה בדיוק ככה, הוא דחף את כולם למעלה. כי אם אדם קיבל 6,000, והשכר מינימום היה 4,300, לאחר מכן השכר מינימום 5,300, אז אצלו זה גם טיפס למעלה. אז הפעולות האלה שעשינו דחפו את כל המשק למעלה. נתנו הרבה מאוד כסף, כמעט 2 מיליארד, מעלי 1.8 מיליארד רק למס הכנסה שלילי. זאת אומרת, לקחנו הרבה מאוד כסף מלמעלה ודחפנו אותו למטה. זאת מה שקרה צמיחה מכלילה. פעם ראשונה, מזה 20 שנה, שמדד הג'יני, מדד הג'יני זה אי שוויון, עומד על מצב הכי טוב ב-20 שנים האחרונות. אנחנו נדמה לי 0.351, וגרמניה 0.344. גרמניה, תראה כמה שאנחנו לא רחוקים מגרמניה. איך אתה עושה את הפעולות האלה? שאתה מעביר כסף ודוחף אותו למטה, כמובן. ככה אתה יוצר צמיחה מכלילה ומאוזנת. לא נגענו באלה למעלה, אנחנו בעד תחרות, אנחנו בעד שהמשק ירוץ, שיהיו יזמים, שיניעו את המשק, אבל לא לשכוח את אלה מאחורנית. יש הרבה ביקורת בתקשורת הכלכלית, ותכף אני אגע בה, אבל בפרט על תוכנית הדגל שלך, מחיר למשתכן. רציתי לשאול אותך בהקשר הזה כמה שאלות. ראשית, כמה היא עלתה? שנית, לכמה אנשים היא הגיעה? ומה ההצלחה המרכזית שלה לדעתך? טוב, מחיר למשתכן, קשה לאמוד את הסכומים, כי אני אערב אתכם. הקרקע היא של המדינה. המדינה היא מונופול על הקרקע, בסדר? עכשיו, אם אני מוכר אותה ב-10 שקלים, אז זה עלתה לי 0, מכרתי אותה ב-10 שקלים. בסדר? זאת אומרת שאני לא יודע עכשיו, היא עלתה לי 0, אז כמה הפסדתי? 10 שקלים? אז אני אמכור אותה ב-20, אז הפסדתי 20. מכרתי אותה ב-0, אז גם לא הפסדתי. זאת אומרת, פה מדובר על אובדן הכנסה פוטנציאלי. זה לא קרה לזה הפסד, זה אובדן הכנסה פוטנציאלי. באיזה היקף? הערכות בסביבות ה-5 מיליארד, 4 מיליארד, 5 מיליארד. לכל התוכנית? לכל, ל-130,000 יחידות ששווקו. זאת אומרת, 5 מיליארד על 130,000 יחידות? ששווקו. כי... אז תגיד לי רגע משהו. אני לא זוכר את התקשורת הכלכלית, מותחת ביקורת כזאת עזה, על 8-10 מיליארד שקל, שנותנים לקומץ של חברות גדולות וטייקונים, במסגרת חוק עידוד השקעות הון, כל שנה. זה אני לא זוכר. אתה רואה קשר בין הביקורת על התוכנית הזו לבין העידוד שהתקשורת הכלכלית נותנת לצד של ההון במשק? תראה, אני קודם כל גם בעד לתת ליזמים גדולים שיבואו לפה ויסיקו אנשים ויביאו חדשנות כמו אינטל וכמו חברות גדולות כאלה ויביאו, יסיקו עובדים ויצילו חבל ארץ חשוב כמו קריית גת והאזור הזה. זה בסדר מבחינתי. אני כל החיים עבדתי מאוזן. אבל אין ספק שהתוכנית מחיר למשתכן הפריע להרבה מאוד אנשים. ומה שקרה גם, באמת בתקופה האחרונה זה נדיר, זה תופעות שלא ראינו בעבר. אותם אינטרסנטים כבר גלוי, אומרים בוא נעשה הכל שלא יהיה שר האוצר ואז נחזור. נתמל לי אתמול הייתה כותרת של יושב ראש התאחדות הקבלנים שאומר, אתה רוצה לצטט לנו אותו? אמר לפני מחיר למשתכן חגגנו. מה זאת אומרת חגגנו? מי שילם את הכסף על החגיגה הזאת? מי שילם את השולחן בסוף של החגיגה? אתם, שלחתם לקנות דירות. הוא אומר, מנכ״ל אזורים לפני שבועיים,
חברים, צריכים להתגייס לעשות הכל שכחלון לא יהיה שר האוצר הבא. כי אם הוא יהיה שר האוצר הבא, מחיר למשתכן ייפסק, ימשיך, סליחה, ואנחנו לא נוכל להרוויח. אז מה אומר? בוא נעשה הכל שהוא לא יהיה שר האוצר הבא, שייפסק ונחזור להרוויח. מנכ״ל מליסרון, חברים, מליסרון זה חברת הקניונים, אומר, גלוי, מול המצלמות, בוא נעשה הכל שכחלון לא יהיה שר האוצר הבא, אז נוכל להרים את המע"מ על מחירות באונליין, שאתם קונים באונליין במחירים מוזלים, נוסיף את השווה של מע"מ. מליסרון של הקניונים, כן? פה לא קניונים. ואומר, אז בוא נוכל להרים את המחירים ולהמשיך ולהרוויח יותר, כי אם הוא יהיה שר אוצר, אז הוא לא ייתן לנו לעלות באונליין. זאת אומרת, וכל יום אני רואה מישהו אחר, ומה שמטריד אותי שאפילו הם לא מתביישים. הרי מה, אתם נלחמים בי, אתם נלחמים בציבור, מי קונה באונליין? קונה באונליין הזוגות, החבר'ה הצעירים, זה קונה, אני יודע, מיטה לתינוק, וזה שני הגלה, והשני קונה איזה בגד, והשלישי, במי אתם פוגעים? זאת אומרת, פה זה כבר יש חציית קווים, זה אותו דבר גם במחיר למשתכן. יש פה חציית קווים שלא הייתה בעבר. לבוא ולהגיד נגד, אנחנו צריכים להתגייס שהוא לא יהיה שר האוצר הבא. ראשי הבנקים שהגבלנו להם את השכר. כחלון לא יהיה, נחזור להרוויח כך וכך. שימו לב כבר איפה הגענו. זאת אומרת שמי שמנסה להגן על הציבור או למשמור על האינטרסים של הציבור, הוא הופך לקורבן של כוחות אדירים. עכשיו, למי יש יותר כוח? לא עם המיליארדים או לנו? לנו בסוף אין את הכוח הזה, כי הוא מפרסם בעיתון. הוא יגיד לעיתון, אדוני, אם אתה לא תדבר בעדי, אני לא אפרסם אצלך. אז מי זה משה כחלון בשבילו? ומי זה בשבילו הציבור בכלל? הוא צריך להביא פרנסה הביתה. העיתונות היא מסחרית. העיתונות היא לא ציבור, היא לא של הממשלה. שאומר לך, לא מעניין אותי מפרסום. זאת אומרת שבעקיפין, הם גם משרתים אותם. עכשיו, אני לא בא בטענה לאף אחד, כל אחד צריך לדאוג לעצמו. אבל עיתונות שיושבת עלינו ולוחצת עליי, כי תחתום על העלת מחירים של תנובה, תחתום על העלת מחיר הטבק, תחתום על העלת מחיר הדיור, תחתום ותחתום. אתם מבינים? זה התגייסות ברמה שאני לא הכרתי דבר כזה, ואני 20 שנה במערכת הפוליטית ובתפקידים. לא הכרתי מה שראיתי בתקופה האחרונה. גם לא כשר תקשורת? תראה, כשר תקשורת, כשעשיתי את הרפורמה, אז חלק היו איתנו, חלק היו נגדנו. אתה זוכר שטענו שהרשתות טיפלו, והשיחות טיפלו, ומה עוד אמרו, יפותרו 6,000 עובדים, ההפך רק קלטו יותר. היו כמה, אבל לא בעוצמות האלה. יש פה חבירה של הרבה מאוד כוחות כלכליים, שאנחנו מפריעים להם. היום התפקוד שלנו באוצר מפריע להם. ועיתונות שלא בטובתה או לא בכוונה, מגויסת לטובתה. מגויסת לטובתה. אם אני חוטף כל יום, תראו, כשכלכלת ישראל נמצאת במצב הכי טוב שהייתה מאז קום המדינה, ואני מוכן שהעירו לי פה וגם אתה. הדירוג האשראי הכי טוב שהיה מאז קום המדינה. האבטלה בשפל חסר תקדים. הצמיחה מצוינת, יש עוד מה לעשות, אני מסכים איתך, אבל יש צמיחה. ריאלית, השכר עולה ריאלי, שכר המינימום עלה ריאלי, 85% פה מאושרים, ואתה חוטף כל יום בעיתונות הכלכלית, כאילו הכנסת את מדינת ישראל למשבר, שלא היה כדוגמתו. זאת אומרת, יש פה משהו הפוך, יש פה פעולה חזקה, כדי שאני לא אמשיך לכהן שר אוצר, ולדעתי, אני לא רואה משהו אחר. לפני שנעבור לתחומים אחרים, אני רוצה לשאול אותך, אני מסכים איתך שיש הרבה אש בתחום הנדלן, יש הרבה אנשים שנהנו מעליית המחירים, וצריך גם לזכור, הם נעצרו אחרי 120%, אבל אולי הצעדים הם יכלו גם להיעצר אחרי 150%. הרי מחירי הדיור היו בסוף נעצרים, השאלה רק מתי. הם נעצרו פה בשלוש שנים האחרונות, אבל יכלו להיעצר גם בעוד 30%. וזה הפסד נטו לכל מיני גורמים. אבל בעקבות הלחצים האלה, זה תחום שאתה תרצה להיפטר ממנו, או שאתה תרצה להמשיך איתו בקדנציה הבאה? תראה, לגבי, אני כמובן רוצה להמשיך איתו, אני חושב שיש עוד הרבה מה לעשות, אבל אני רוצה להתחבר פה לדברים של מיכל. אני חושב שצריך לפתח יותר, יש לנו 65,000 יחידות דיור בקנה בדירה להשכיר. אני חושב שהמענה הוא לא רק מחיר למשתכן. מחיר למשתכן זה היה סוג של חוסם עורקים לדימום הזה.
וחסמנו את העורקים האלה. יש 65,000 זוגות צעירים שכבר, יש להם הסכמים לדירות, יש כמה אלפים שכבר בדירות. אגב, איך השתנה שיעור של הזוגות הצעירים ברכישת דירות חדשות מ-2015 להיום? דרמטי, דרמטי. פעם, הדירות, את הדירות החדשות היו קונים רובם המשקיעים. היום רוב הדירות כבר הזוגות הצעירים רוכשים אותם. זאת אומרת, הכל השתנה, כל השוק השתנה. זוגות הצעירים הם הרבה יותר פעילים היום בשוק הדיור, והמשקיעים כמובן צנחו במספרים חסרי תקדים. כשאני הגעתי היו בגבולות ה-30% משקיעים, היום בגבולות ה-13% משקיעים פחות או יותר? 15? במקום 30, ירד ב-50%. זאת אומרת, המשקיעים. כן, שמענו. משקיע זה דירה שנייה אם אתה עוד לא יודע. אבל בסדר, רוצה לך לשלם לך משכורת. משקיע לא יכול להיות בדירה ראשונה, רק בשנייה. אין מושג משקיע, כי גם המס, הכל מחושב על דירה שנייה. אבל בסדר, יש לנו ויכוח, כנראה לא יסתיים פה. כל המסווה זה בסדר. משקיע זה מי שמשקיע כנכס נוסף מעבר לנכס שהוא גר. ברור, לכן גם... מי שקונה ומזכיר, אבל מזכיר במקום אחר, לא נחשב משקיע. אבל נמשיך. אני תכף אתן שאלות מהקהל, ממש 3 דקות. אז לגבי המחיר למשתכן, הוא גם עשה את הפעולה הזאת, הוא באמת הרגיע את השוק, אבל יש עוד 2 זרועות מאוד מאוד חשובות, זה דירה להזכיר, שיש לנו 65,000 יחידות בקנה, וכמובן התחדשות עירונית, שהוא צריך לקבל דחיפה חזקה מאוד, בקדנציה הבאה, חזקה מאוד, הוא התחיל, זה תוכניות חדשות, ואני חייב לומר בצורה הכי גלויה, שמנו המון, המון, המון משקל על מחיר למשתכן כדי לעצור את הדימום. עכשיו, כדי להמשיך ולהוביל את הפתרון הדיור עד הסוף, אנחנו צריך לחזק את ההתחדשות עירונית, וכמובן את הדירות להשכרה. ארוכת טווח, כן? ברשותך, לפני שניתן לקהל הזדמנות לשאול, הייתי רוצה לגעת בעוד 2 תחומים. אחד, ישראל היא מדינה מאוד לא תחרותית. למעלה מ-100 מונופולים, שזה מספר שאין לו אח ורע בשום מדינה מערבית. מה עשיתם בקדנציה האחרונה בנושא הזה של מונופולים? תראה, לגבי המונופולים, ככה, בקדנציה האחרונה הזאת, אנחנו נגענו במונופולים פשוט הכי קשים שהיו והכי קשוחים שהיו במשק. אחד מהם זה חברת חשמל. תוך 5 שנים הייצור יוצא כבר מעל 50% החוצה, שזה כבר לא יהיה מונופול, יהיה יצרנים פרטיים. הנמלים, חיפה כבר הסתיים, יש כבר נמל חדש. וכל מה שאני אומר זה הממשלה, זה לא רק אני נטו, אני פשוט עזרתי. יש דברים שזה יוזמה שלי, יש פשוט דברים שאני כשר האוצר דחפתי בקדנציה הזאת כדי לסיים, כי פשוט תמיד, למשל, חברת חשמל הייתה כבר הסכמה, וברגע האחרון שר האוצר הקודם משך את ידו והשאיר לי את התפוח אדמה הלוהט הזה, וזה גם אחד מהתכונות הפחות טובות שלי, שלא לחשוש מתפוח אדמה הלוהט, לכן אני גם מלא קביעות. אבל אין מה לעשות, צריך לעשות, מישהו צריך לעשות את זה, כי אף אחד לא רצה לעשות את זה. ב-2006, יושבים פה כתבים כלכליים, אני רואה פה את הדר החורש. אתה זוכר, ב-2006 הייתה הרפורמה בחברת חשמל? הייתי חבר ועדת כלכלה, 2006, היום עשינו אותה. אז היא חוקקה. לא נעים לי להגיד לך, גם מ-96 דיברו. גם 96, אז בכלל. טוב, אני בכנסת מ-2003, אז אני יכול להגיד רק תקופה שאני בכנסת. הנמלים, נמל חיפה, שסיימנו את זה, ממש לאחרונה, נמל אשדוד לדעתי יסתיים בימים הקרובים. תנובה. ברגע שאנחנו לקחנו והפחתנו ורדנו, פתחנו למכסים, אז לא, בוא נאמר, לא פירקנו, אבל החלשנו. ברגע שאתה פותח מכסים, אתה מונופול, אתה לא חייב לפרק אותו. אם אתה מדלל אותו, זה גם משהו. אם הוא עובר מ-70 ל-50 ל-40, זה כבר משהו חשוב. מכון התקנים, למי שזוכר. הכל הייתם צריכים לעבור דרך מכון התקנים. היום כבר יש המון חברות בחוץ, גם זה בקדנציה שלנו, שר הכלכלה אלי כהן הוביל. ועוד הרבה פעולות מהסוג הזה שנגענו בהם, יש עוד הרבה מה לעשות, אבל אני חושב ש5 הישגים כאלה בתחום המונופולים, הלוואי, אם היו עושים, כל שר אוצר היה עושה 5, לא היו מונופולים במדינת ישראל. נגעת בעקיפין באיזושהי נקודה במבנה של הממשל, שיש דברים ששר האוצר מאוד קל לו ליזום, לדחוף וליישם, בעיקר במקרו, אבל בתחום המיקרו, הרבה פעמים האוצר לא יכול ליזום, הוא יכול לתמוך, אבל הוא יכול להשתתף, אבל הוא לא יכול ליזום ולדחוף. בעיקר הדברים כמו בתחום הבריאות,
או בתחום התחבורה, או בתחומים אחרים. ואנחנו רואים שבתחום הבריאות ובתחום הרווחה, יש בעיות קשות, בעיקר בבריאות. אנחנו רואים שאיכות השירות בבתי החולים מידרדרה, אנחנו רואים שמספר המיטות חסרות, אומנם יש לנו מערכת בריאות טובה, אבל רמת השירות בה הולכת ומצטמצמת. ונשאלת השאלה, האם בקדנציה הבאה אתה לא תעדיף לקחת גם תיקים שיש בהם נגיעה ישירה במיקרו, ולא רק במקרו, חוץ מדיור כמובן. תראה רון, אי אפשר לעשות את הכל, אבל בואו ניקח רק את מערכת הבריאות. תראו לכם שעכשיו אני בא אליכם, אומר לכם, אני מחר מתחיל קדנציה שר האוצר, תקציב הבריאות 31 מיליארד היום. ואני אומר לכם, שמו חברים יקרים, אני הולך להעלות את תקציב הבריאות ל-40 מיליארד. מ-31 ל-40. הייתי הרי מקבל מחיאות כפיים סוערות. זה מה שעשינו. כולל סל התרופות, הבאנו אותו מ-31 ל-40 מיליארד. ועדיין יש בעיות. עכשיו, משרד אוצר יכול לתקצב. יכול להסיט. שים לב, אני לא דיברתי על כסף. לא, דיברתי על ניהול ושירות. אז אני אומר, אנחנו לא יכולים להיות גם שר הבריאות, וגם שר הרווחה, אני צריך לשמוע את הצרכים של המשרדים, ולהקצות להם כסף, וזה מה שאנחנו עושים. אז היום אנחנו מנסים לדחוף יותר אשפוז יום, כי זה באמת מקובל על כולם. אז אנחנו אומרים, אוקיי, אם תעשו אשפוז יום, אז תקבלו קצת יותר. אשפוז בית, סליחה. מיטות בית, מה שנקרא. ואם תגדילו את זה, תקבלו קצת יותר. אבל מי שצריך לנהל את זה, זה פרופסור שעוסק ברפואה, אדמיניסטרטורים של הרפואה, לא משרד האוצר. משרד האוצר לא יכול לנהל את זה. אותו דבר בתחבורה. יש לנו תוכנית עכשיו למטרו, להרבה שנים קדימה, חברים, 150 מיליארד שקל. 150 מיליארד שקל. אז מה, אתה באמת חושב ששר האוצר יקבע איפה תצא התחנה? זה לא עובד, יש מומחים לדבר הזה. לכן אני חושב שמשרד האוצר מתערב, אבל במידה הסבירה, במינון הנכון, ולא צריך לדחוף את הידיים יותר מדי. על הכיפק, תודה רבה שר האוצר. אני אזמין כמה שאלות מהקהל ברשותכם. אז ככה, לגבי התחלות בנייה, השוק, שיעור ראשון בכלכלה, עובד על היצע וביקוש. היום הקבלנים לא בונים כי הם תקועים עם דירות. יש לי חבר קבלן, יש לי גם חברים קבלנים דרך אגב. ושאלתי אותו, למה אתה לא בונה? הוא אומר לי, יש לו 500 יחידות במקום טוב. הוא אומר, תשמע, אני תקוע עם 200, אני אבנה 500, אני אתקוע עם 700. זאת אומרת, היות וביקושים ירדו, הם מתאימים את עצמם לשוק. מצד שני, אחת הבעיות הגדולות שיצרו את משבר הדיור זה חוסר תכנון. לא היה, זאת אומרת, היו צריכים 50 אלף דירות בשנה ותכננו 30. אז אין דבר כזה בעולם שלא יהיה מחסור, ומחסור מוליד ביקושים, וביקושים מולידים, אתם יודעים מה. היום יש לנו מלאי תכנוני, היום השנה תכננו 130 אלף יחידות, נכון? מרמור, אני כל הזמן מתקשר, מסתכל עליך, נכון? כי אם אני אתעי באחד, הוא יקפוץ. פעם ראשונה צדקתי, מקווה שלא אחרונה. זאת אומרת, יש לנו מלאי תכנוני, זאת אומרת שאם מחר, אנחנו זקוקים ויש 500,000 עולים בדרך, תוך שנתיים, שלוש אנחנו מייצרים מלאי תכנוני של 500,000 איש, ואם 500,000 איש בדרך מתחילים לבנות להם את הדירות. כן. איפה, באיזה חוק זה כתוב שיגור בקרית גת? לא, אבל למה, מי אמר ששלחת אותו בקרית גת? הדירות האלה שצוכננו ולא נתגרו עדיין, לא, אתה מערבב שני דברים. יש 800 דירות מחיר למשתכן שעדיין לא נמכרו, ויעברו לדיור ציבורי ולשכר דירה, לא חשוב כרגע מה, 800 מתוך 65,000, בוא נראה עכשיו. עכשיו, אנחנו בונים בכל הארץ. פעם, בעבר, אחד הדברים שיצר את משבר הדיור זה שתכננו רק בפריפריה, כי חשבו באמצעות זה להסיט אוכלוסיות, וזאת הייתה טעות. יצרו פה ביקושים מטורפים במרכז, בגלל שלא תכננו. אנחנו מתכננים בכל הארץ, עובדים על 130,000 יחידות דיור תכנון, כשהשוק צריך 50, 60, לא חשוב, כל אחד יגיד את המספר שלו. זאת אומרת, אנחנו מייצרים מלאי של 70,000 עודף. לגבי הדיור להשכרה, אני חושב שדיור להשכרה של ארוכת טווח, להרבה מאוד שנים, 10, 15 ו-20 שנה, חלק במחירים מפוקחים לאוכלוסיות מסוימות, וחלק במחירים סבירים, זה ייתן מענה, ואנחנו מקצים לזה קרקעות, אנחנו מתכננים עוד 65,000 בשנה הקרובה. כמו שאמרתי, מסיטים. כרגע כל קרקע פנויה שהייתה לנו, דחפנו אותה למחיר למשתכן, חוץ מכמה אלפי יחידות שהיינו מחויבים בחוק. כרגע אנחנו נגדיל את זה למספרים הרבה יותר גדולים, ונסיט מהמשתכן
לסחירות. אבל היינו חייבים את המשתכן הזה לעצור את הדימום. אני פשוט קיבלתי בור ענק, וכל מה שהיה לי, כל קרקע שהייתה לי, הכנסתי פנימה לקסות את הבור הזה. לא להעלות גירעון, לפי מה שאני חושב, זו אחריות כלכלית שמלינים. כדי שבתקופות של מיתון כלכלי, יהיה לנו הרבה יותר פשוט... לי יש תשובה טובה, אבל לזה לך יש יותר טוב. אני רוצה לענות על זה. המדיניות של הריסון הפיסקלי הוכחה כלא מתאימה בעידן של צמיחה גלובלית נמוכה. חלק מהבעיות של כלכלות המערב הייתה, והיא עדיין, גישה פיסקלית מצמצמת מדי. כששר האוצר הזכיר את העצות שאני נתתי לו, אחת העצות הייתה לנהל מדיניות פיסקלית יותר מרחיבה, גם בתחום מיסוי וגם בתחום התקציב. למעשה הביקורת שיש לי על שר האוצר זה שהוא לא הוריד מספיק מיסים, שהוא היה צריך עוד יותר מדיניות פיסקלית מרחיבה. ובשורה התחתונה, כאשר אתה בגירעון של 3% או 3.2 או 2.9, וזה מאפשר לך להגיע ל-2% צמיחה לנפש במקום 0, התשובה היא ברורה. גם צריך לזכור דבר נוסף, נטל החוב בישראל, ולא מעט בזכות הקדנציה הזאת, ירד מאוד. אנחנו נמצאים בכ-60% נטל חוב, זה מאוד נמוך. אז אם במצב הזה הממשלה לא משתמשת במדיניות פיסקלית מרחיבה, אז מתי תשתמש? כן, עוד שאלות, בבקשה. טוב, אז אני אשב קודם על התכנון, אחר מכן על העסקים הקטנים. תראה, העיר ניצחה. אם בן אדם קונה דירה ב3 מיליון במגדל, או ב5 מיליון במגדל בתל אביב, ולא וילה במקום אחר, אני רוצה לזה, ב800,000, זאת אומרת שהעיר ניצחה. אי אפשר ללכת נגד הטרנד. אם יש היום בונים במגדלי יו, דירה של 4 חדרים, 5 חדרים, ב8 ו9 מיליון, ולא רוצים לרכוש דירה ב-40 קילומטר צפון או דרומה, ב1.2 מיליון, עם גינה ולא יודע, ועם סוסים, זאת אומרת שהעיר ניצחה. אני לא חושב שצריך ללכת נגד התופעה הזאת. אבל הצפיפות בערים חייבת להיות גבוהה. כמה שיותר צפוף, אתה משאיר יותר שטח גם ירוק מסביב, כי אם אתה בונה 200 יחידות בבניין, אז נשאר לך מסביב לגינות ולירוק, ואם אתה תבנה אותם נמוך, אתה תאבד המון שטח. גם מבחינת האקולוגיה, הרבה יותר טוב לבנות גבוה. לביטחון זה לא טוב, כי יש להם טילים מכוונים, אבל זה נשאיר לעניין אחר, למגדלים. זאת האמונה שלי, אני לא יודע מה יעשו אחריי, אני חושב שזה מה שצריך להיות. ערים צריכות להיות צפופות, ולהשאיר כמה שיותר עיריות ירוקות מסביב. כי ואם אני אבנה שם שלוש קומות בתל אביב, אז תל אביב נגמרת מהר מאוד, וגם לא הלכה שביל לאופניים. זה פעם אחת. לגבי העסקים הקטנים, תראה, מה שאנחנו עושים לאחרונה, זה נותנים כל מיני הטבות ועדיפויות לעסקים קטנים במכרזים ממשלתיים. זאת אומרת, כשאתה עסק קטן יש לך עוד איזה יתרון, וכשאתה בפריפריה יש לך עוד איזה יתרון, ואנחנו מחייבים, אנחנו יכולים לחייב רק מבחינת הממשלה. אני יכול להגיד למשרד השיכון, אתה עושה מכרז, במכרז, אני לא יודע, לציוד משרדי, תן איזה יתרון של 10% לעסק קטן, כדי באמת לעודד אותו ולא לגדולים שבאמת בגלל היכולת שלהם ויכולת הקנייה שלהם הם מנצחים אתכם. זה, אלה בגדול כל מיני עדיפויות כצד הממשלה, אבל לגבי השוק הפרטי אנחנו יותר מטפלים באנשים עצמם, בעצמאים, זה אנחנו כן יכולים, פנסיה לעצמאים, דמי אבטלה לעצמאים, חופשות מחלה, חלילה, חופשות שבעה, כל מיני דברים שיש לאדם שכיר ולעצמאין אותו, זה אנחנו עשינו בקדנציה הזאת, ואנחנו ממשיכים לחזק. זאת אומרת, בפריפריה אנחנו יכולים רק דרך הממשלה. אני לא יכול להגיד לירון זליחה, אתה תאכל במסעדה כזאת, ואתה תעצור בחריש, תאכל במסעדה, ואל תגיע לתל אביב. אני לא יודע להגיד לו את זה. אבל אני יודע להגיד לדרייפוס, מנכ"ל משרד הבינוי והשיכון, שאם אתה רוצה להזמין קטרינג, תזמין מעסק מקומי, תן לו שם 10%, שיהיה לך 10% תמריץ, אינסנטיב לטובתו. ובכל זאת, זה מקובל להגיד שהמדיניות ארוכת השנים שהממשלה לפזר את האוכלוסייה נכשלה, אבל אני לא בטוח שזה ב-100% נכון. אני הייתי לאחרונה בנתיבות. זה פשוט לא יומן מה שקורה שם. הדירות שם נחטפות כמו אני לא יודע מה, כמו לחמניות. הם הגיעו לכמעט 40,000 תושבים, ותוכנית הגג שנחתמה שם, שהיא נמצאת כבר בשיווק, מעבר ליעדים בתוכנית,
תביא אותה בתוך 10 שנים ל-100,000 איש. 100,000 איש בנתיבות, זה פשוט לא יומן. אז אני ממליץ לך לבחור את אחת מהערים האלה, נתיבות כדוגמה טובה, לקפוץ לראות, קורים שם דברים. אני חושב שכן יש איזשהו שינוי, והאוכלוסייה מתחילה להבין. אבל עדיין זה לא מספיק, זה בטוח. שאלה אחרונה... אני רוצה רגע לשתוב רגע... רגע, אני לא מבינה... אני רוצה עוד שנייה, רגע, ירון, השנייה רגע לפריפריה. תראו, כשהגענו לתפקיד, יפעתי לידת קירת שמונה, דוקטור יפעת שאשא ביטון, שרת הבינוי, והיא לא הייתה שרה, והגענו לשם, והיינו אצל ראש העיר הקודם, והוא סיפר לנו שבעשר שנים האחרונות, כמה דירות נבנו בקירת שמונה. מישהו יכול להגיד, בעשר שנים. כמה דירות נבנו בקירת שמונה בעשר שנים? כמה? 2,000. אוקיי, מספר אחר. 100 דירות. 100 דירות. בשנה? 10 שנים. ביחד. כן. אז מה קרה ליישוב? הוא התרוקן. הרי מתחתנים ורוצים לגור, מתרוקן. אז כל הרחבות של הקיבוצים והמושבים מסביב, כולם תושבי קריית שמונה. כי רוצים לגור. בנינו עכשיו 970 יחידות. עמדי, שתו אותם, אתם יודעים, לא רכשו אותם, שתו אותם. כל המחיר למשתכן. ויש לנו עוד 3,000 כרגע בבנייה. זאת אומרת שגם הפריפריה צריכה. נתיבות, הגעתי לראש עיריית נתיבות, גם. הייתה שם הקפאה מוחלטת של בנייה. שיווקנו שם עכשיו איזה 2,000 יחידות בבום אחד. הכל נרכש, יש איזה ביקוש אדיר. ביקוש אדיר. אגב, גם עסקים נכתב שם. גם ברור, שטחים לעסקים. ברור. סדרות, אופקים, ירוחם. אתם יודעים איזה ביקושים יש שם לדירות? אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים. טוב. ראש העיר לוד. ראש עיריית לוד. לוד, שכחנו. בטח הוא לא יהיה בפאנל. אז להגיד, אני ראש העיר של הליכוד, אבל מדובר באחד מסגני השר הטובים שם במדינת ישראל. אני כראש עיר צעיר, כל מה שחלמתי, פתאום קורה. היה צפיפות בגנים מהסייעת שנייה. יש בעיות עם ההורים בחופשות ובקיץ, עם בתי ספר של הקיץ. נושא של דירות, הוא דיבר, אז לוד, בנו בה בעשר שנים 500 דירות, היום בונים 3,000 דירות. הכנסנו, כמה הכנסנו עכשיו? עכשיו נכנסנו במחיר למשתכן 376. הכנסנו, אנשים כבר מבטאים. קיבלו מפתח. אז א', אני רוצה להגיד לך תודה רבה. אתה שר מוצר מדהים, אבל הוא עזר לנו, ואתה יודע, גם בזה התופה אחרי הרבה שנים, קבל חלק... אני לא הזמנתי אותו, אבל זה אני בניגוד עניינים, אני לא רוצה להגיד. אבל שאלה אחורה, שתי השנות יש לו חיסרון אחד שהוא לא מצביע לי. הכל היתר הוא מושלם. Nobody is perfect. בבקשה. תראי, מה שאנחנו בדרך כלל פותחים מכסות לדברים שאין בהם תחרות, זאת אומרת, התחרות היא רק שם. ברגע שאת פותחת יותר מכסות, אז זה חייב לבוא לידי ביטוי. כעת, מה שקורה, סתקדומה, דגים. דגים, היה כמעט איזה 39 שקלים, היום זה 20 ומשהו. גבינות צהובות. מה עוד פתחנו שם? המון מוצרים שזה משפיע. אנחנו לא פותחים מכס על משהו שהוא מונופול. זאת אומרת, אם אני רק אני מביא את הקוס הזאת, אז מה זה משנה כמה היא עלתה לי? עלתה לי שקל, אני מקור בעשרה שקלים, כי רק לי יש אותה. אבל אנחנו פותחים מכסות על דברים שיש בהם תחרות. זאת אומרת, אם 10 אנשים מוכרים את הקוס, ולי עולה שקל, אז אני מקור אותה בשקל 20 כדי לקנות. זאת אומרת, זה חייב לחלחל. אני לא אמקור משהו, אני לא אתן למונופול, לא אתן לו להגדיל מכסה, בטח לא יורד לו מכס על מכסה, כי זה בטוח הכסף יישאר אצלו. אז זה קורה אוטומטית. כל מה שאנחנו אומרים, אנחנו מראש מכוונים על מוצרים שיש בהם תחרות. אז כל אחד ירצה למקסם את הרווח, אבל הוא גם רוצה למכור. אם הוא יגיד, אני אמכור את זה ב-100% רווח, אז זה יישאר אצלו. אבל אם ימכור ב-10%, זה יגיע לצרכן. שאלה אחרונה בהחלט. איפה זכיתם? באיזה מקום? במודיעין? אז אני אשאל שאלה. אז שזה לא יחזור יותר מהבורבי, שלא יקרה יותר. כן, רציתי לשאול, האם יש פרויקט מסוים... תודה לך על המילים. סליחה. האם יש פרויקט מסוים שרצית להקים, ויש מניע, לא נגיד משפטי, או סטודריאלי, שמנענו לך להקים הפרויקט הזה? תראה, יש הרבה דברים. אנחנו במדינת חוק, לפעמים אנחנו עושים... מה? לא הבנתי. ירון זליחה, בבקשה. ניתאי הוא כתב גלי צהל וכתב פוליטי והוא עיתונאי הגון. כן, אני רוצה לשאול,
התשובה היא לא נעשה שום משחק. מי שמדרג אותנו ומי שבודק אותנו זה חברות בינלאומיות, וזה עוד כותרת עיתונאית, שאני אשיב לך גם נושא המבקר. חברים, מי שקובע את הדירוג של מדינת ישראל זה S&P, זה Moody's, זה IMF, זה OECD, זה לא החבר'ה ברחוב או בשכונה יושבים בבתי קפה ואומרים מה הדירוג של מדינת ישראל. ואם מדינת ישראל גייסה 2.5 מיליארד יורו לפני מספר שבועות בריבית שליש ממה שגייסה סעודיה, זה מה שאומר על כלכלת מדינת ישראל. ולכן מי שבודק אותנו זה לא הכותרות של העיתונים ולא האינטרסנטים. בודקים אותנו חברות הבינלאומיות, כי הם עושים ועושות איתנו עסקים. כשמנכ״ל אינטל העולמי יושב עם החברות הדירוג הבינלאומיות ואומר, אני רוצה להשקיע במדינה 10 מיליארד דולר, חברים, גם בקנה מידה של ארצות הברית זה המון, ואני רוצה להשקיע במדינה, תדרג לי את המדינות שכדאי לי, שיש יציבות כלכלית, יציבות שלטונית, מדינה שמנוהלת נכון, מנוהלת בצורה אחרית, וממליצים לה על ישראל, אתה יכול להיות רגוע שאתה במדינה טובה, מפוקחת, על ידי גופים בינלאומיים. לגבי מבקר המדינה, כמובן שאנחנו הזמנו אותו, ופתחנו בפניו הכל, ואין לי ספק שהבדיקה היא בסדר, היא צריכה להיות, אם יש מישהו שחושב משהו, הוא ראוי, אני נחיתי את משרד האוצר, באמת הפקידות, מהחשב הכללי למטה, לפתוח, לשתף איתם פעולה ולפרוס בפניהם הכל, ואין לי ספק. אני חושב שאני יודע מה תהיה התוצאה. מה? לא, זאת אומרת שהוא בא ביקש לבוא לבדוק, אמרנו, תגיע, ואנחנו פותחים בפניך את כל החומרים, משתפים פעולה איתך באופן מלא. לא, זאת אומרת, לא הזמנו את הבדיקה, את הבדיקה, מישהו אחר יזם, אני לא יודע מי זה. חברים, תודה רבה, אנחנו זמנו תם. אני מודה לכבוד שר האוצר, אני מצטער. אני רוצה להגיד לך שאני נכנסתי פה לאולם עם הרבה הערכה אליך, אחרי שראיתי את ה-60 סעיפים האלה שאתה קידמת, ואחרי ששמעתי אותך אני מוסיף על זה מאוד, הערכה רבה מאוד, ואני רוצה להתחבר משהו לפרופסור זליחה, מה שאמר על הבריאות ועל רווחת הציבור. אתה יכול עכשיו לפני הבחירות לעשות שני דברים בכיוונים האלה, בלי שזה יעלה פרוטה לאוצר, ואני לא אפרט פה כי אני לא רוצה להחזיק אותך, אבל אני רק אשמח אם תיקח את המעטפה, זה יעזור לציבור וגם לך. תודה רבה לך.